שישי שמח לכולכם. אני רק רוצה להזכיר לכם בקצרה לגבי המיטאפ ולגבי היזם שידבר, המרצה יזם. הוא ביקש לא לקרוא לו השותף האמריקאי, אז אני לא אקרא לו השותף האמריקאי, אני פשוט אקרא לו האיש של השטח, זה שמביא את העסקאות לקבוצות הגדולות, זה שרוצה לתת לכם כלים לגבי ניהול קבוצות, ארגון קבוצות גדולות של משקיעים, איך מתנהלים ביום יום, מה זה אומר הפיקוח על העבודה, איך מדווחים בחזרה, איך מאתרים את העסקאות, ובכלל כל ההתנהלות מהצד של האיש המקומי למעשה, גם אם הוא יושב פה בארץ ומחלק את זמנו, וגם אם הוא שם, למעשה האיש מאחורי הקלעים. בין אם אתם רוצים להיות כאלה בעצמכם, בין אם אתם מחפשים אנשים כאלה, ובין אם סתם מעניין אתכם עוד ידע וכלים כשאתם מצטרפים להשקעות קבוצתיות בארצות הברית. כל זה ועוד מאוד מה שסיפרנו בסרטון הקודם יהיה ב-14 לאפריל במיטאפ. יהיה המון מידע, כלים וערך ונטרוקינג שלא יהיה ולא יחזור על עצמו במיטאפים הבאים, כי כל פעם זה משהו שונה. אז תירשמו, כי אנחנו כבר במחצית הדרך. שבת שלום, שישי שמח.